שלום לכולם, אני הרב ריץ'. היום אנו מתמקדים בהזרה הקריטית באיגרת הראשונה אל הקורינתים, פרק כי, פסוק. רב שאול מזכיר מציאות מצמררת מההיסטוריה של התורה, אך ברובם לא רצה אלוהים, כי נפלו פגריהם במדבר. חשבו על כך לעומק, אלו היו אנשים שראו את ניסי יציאת מצרים בעצמם. ובכל זאת הם הסירו את הגנתם הרוחנית ונפלו לשאננות ולמרדנות. השלכות השאננות נשאו מחיר כבד בחייהם במדבר שנקף סביבם. זהו שיעור חמור על התוצאות הקשות של ניצול לרעה של החירות הרוחנית שלנו. הפדיון והגאולה באמצעות המשיח אינם אישור לחיות בפשרה או בגאווה רוחנית. כשאנו חושבים שאנו עומדים איתן, זהו הרגע שבו אנו הכי פגיעים למידע. תשובה אמיתית דורשת התאמת הלב מדי יום לקדושתו של אדוני. עלינו להתרחק מסיפוק עצמי ולנוע לעבר חיים של נאמנות צרופה. עלינו לשמור על ליבנו מפני האויב הרוחני שמבקש לבודד ולגרום לנו ליפול. כדי להתחיל הליכה יומית עמוקה יותר עם המשיח, אני מעודד אתכם להצטרף לאפליקציית הליכה עם ישוע. החופש שלנו בישוע מתבטא כאשר אנו מכבדים אותו ומחיי קהילה מתוך משמעת קדושה. חירות אמיתית קשורה לקבלת הכוח הרוחני לעשות מה שישר וטוב בעיני אלוהים. נחיה בעיניים פקוחות, נדחה את השאננות ונרדוף אחר תפארת אדוני בכל מעשינו. יהי רצון שהקדוש ברוך הוא יברך וישמור אתכם וימלא אתכם בחכמה ובגבורה אלוהית. תודה שלמדתם איתי היום, ואני מצפה שתצטרפו אליי בשיעור הבא שלנו. שלום עליכם.